את קונה? עוגיות. אנחנו נעשה היום... כן, נעשה. אני וסיסי, וגם ההורים, הגענו לעשות קניות בוולמארט. פופקורן, כן. ימי. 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 זה מובן בכל שפה. אוו, כמה חטיפים את קונה לנו. זה לא רק לך, זה לי, זה למשנה. או, בסדר. אני וסיוון עושות היום מסיבת פיג'מות. כי מלא זמן לא עשינו את זה, מאז שהיינו ילדות קטנות. ילדות קטנות. זה מתנות קטנות. אני יודעת. אוקיי. ילדות קטנות. חשקנו בזה המון זמן, ובוא ננצל את זה, נעשה את זה בדירה שלה, בקנדה, כי למה לא? יש לה דירה משלה, כמו שראיתם. בחרת איזה סרט? נבחר בדקה ה-90, בטח ברץ או משהו כזה, כי אנחנו חולות על ברץ. גם סיוון, שתדעו לכם שהאובססיה לברץ זה אצל כל האחיות, זה לא רק אצלי. כן, בינתיים יש לנו כאן אחלה הול קניות. קניתי קריות, רק שלא באמת קנינו קריות. יש כאן חלב של סטארבקס, פאמפקין ספייס לאטה, זה הכי מפורסם שלהם. וואי, כמה סוגי חלב יש להם כאן. זה כל מיני קרימרים, זה גם ממש טעים. מה לקחת? את הרגיל? יש להם טעמים, מה זה מיוחדים? יאה, בוא ניקח בטעם גבינה. כן. מה? בטעם מלפפון חמוץ. אני בהלם. יש כאן בטעם חלפיניו וצ'דר. יש כאן תקליט של פאגז. בני הכלב המתוקי. מה יש כאן? זה לא תקליט, זה... זה לוח שנה, איזה סתומה אני. ויש כאן כל מיני כלבלבים חמודים. יש להם כאן כל מיני גיפט קארדים. ויש כאן של סטארבקס. איזה שווה. תגידי שלום לסנטה המתוק. היי אחי, מה קורה? נשמה משלי. היי בסטי, תן נשיקה. סתם מביך. איזה כיף לדבר עברית ואף אחד לא מבין אותך. כאילו אני יכולה לדבר בחופשיות. יש כאן מלא כרטיסים שהם מימס. אם אתם מזהים, אומייגאד. יואו, זה גאוני. פיפי! אוי, זה מושלם. יואו, איזה חמודי. אהבת חיי, BTS. יש כאן נארוטו לניקיטה. יואו, מייגאד! זה בטח העיתון הרכילות שלהם. יואו, דרגון בול זי, גדלתי על זה. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי מקנדה, אתם מוזמנים. לתת לייק, להירשם, להפעיל את הפעמון. להגיב לנו למטה. רוחמניות! בא לך רוחמניות? לא. תראו מה יש כאן, ג'ינג'ר ברד האוס. זה בית כזה של קריסמס שהם עושים תחרות ובונים אותו ומקשטים. פעילות מאוד נחמדה לילדים וגם למבוגרים, כי למה לא? את רוצה? זה משוקולד. לא, רצינו לבנות כזה, אבל זה לא שווה. כן. זה מוכן. כן, זה גם מוכן וזה גם מנמס לנו. בדרך כלל עושים את זה עם ביסקוויט, זה מחזיק יותר טוב. שהוא עשוי מג'ינג'ר. יואו, יש כאן מלא. תראו כמה, אומייגאד. יאי, אחד בצורה שלו. איזה יופה זה. יש גם רכבת ג'ינג'ר ברד. זה מה שאנחנו הולכות לקנות. יש כאן כוס של כלב חמוד. תראו איזה מגניב זה. הכל כאן כל כך חמוד. לכל חג הם עושים דברים מיוחדים. צלחות. יש כאן מלא לדים. זה מקסים. אני קונה לניקיטה. הוא הכי אוהב את האבקת שוקו של נסקוויק. מעניין את בארץ? אנחנו לא מוצאים את זה בארץ. תראו כמה טעמים של אוראו. מה לקחת? הרגיל? מוש. מיניונים. שרופה עליהם. עדיין מוכרים דברים של קריסמס? למרות שאתמול היה קריסמס. אני מתארת לעצמי שהם חוגגים את זה כל החודש. אני טועה מה יעשו עם המלאי שנשאר. בטח ימכרו אותו שנה הבאה או משהו כזה. So cute. את יודעת מה זה בוקסינג דיי? כי זה היום. זה יום הקופסאות, אני לא הבנתי את זה. כן, זה היום, זה ב-26. סיוון בדיוק סיפרה לי שאני לא הבנתי למה העגלות של כולם מפוצצות בטירוף ויש כאן מלא אנשים. אז היא אמרה לי שהיום זה יום קלירנס דיי, שכאילו בגלל שהיה כבר את הקריסמס, אז עכשיו יש מבצעי חיסול, ואנשים באים כדי לקנות בזיל הזול, אז וואלה משתלם. אז עכשיו אני מבינה למה כאילו הכל קרייזי, וזה מצחיק שאני דוחפת מילים באנגלית, כי אז כן מבינים. תראו, אנחנו בטלוויזיה, תגידי היי. זה עושה מוזיקה ואורות. יואו, פתחי את זה, זה הכי מגניב. זה הסקווישמלוז הזה שעכשיו ממש באופנה. סקווישמלוז, איזה מתוק זה. היום זה יום קניות כאילו?
נכון? אני מה זה מקווה שלא, תקשיבו, עובדה נחמדה או שדווקא לא, אבל פעם כשהייתי טסה לחול, אני מדברת איתכם על מזמן, אז הייתי אוהבת לעשות ימי קניות ולקנות הרבה. היום כשאני טסה לחול אני ממש לא רוצה לקנות, כאילו אני רוצה הרפתקאות, חוויות, ללכת, לטייל, אני פשוט שונאת את הימי קניות האלה. אני לא רוצה להיות בקניון, בא לי להיות בחוץ, בשלג, לראות קצת עולם חדש. אני לא חושבת שקניתי לעצמי משהו בכלל, אני גם לא חושבת שאני אקנה משהו, אני לא צריכה כלום. וזה מוביל אותי לשאלת הוולוג, כשאתם בחול, מה אתם יותר אוהבים לעשות? קניות? או לטייל, חוויות? תכתבו לי בתגובות, מעניין אותי לשמוע מה תגידו. הכמות פעמים שאיבדתי את ההורים שלי, וואו, יכולתי לזכות בפרס מקום ראשון. מה שמצחיק זה שאני כזה קוראת אבא, אבא, וככה אני יכולה למצוא אותו יותר בקלות, כי הם לא, כאילו, אלא אם כן אני אתקל פתאום בישראלי, אבל אף אחד כאן לא יבין מה זה אבא, ואבא שלי כן יבין שאני קוראת לו. כשאני עושה את זה, נגיד בישראל, אני לא יכולה לעשות את זה, כי אז מלא אבות עונים לי כן, ואני כזה, אוי, לא, סליחה. נכנסנו עכשיו לחנות הכל בדולר, וזה מצחיק, אבל לא הכל בדולר. כאילו, ליטרלי, יש כאן מחירים כמו שהיה בוולמארט. כאילו, יש פה כמה דולרים ממש בקטנה. הרוב זה כזה 5 דולר, 10 דולר, 20. קיצר, אני לא מבינה למה לקרוא לזה הכל בדולר, אם הכל ממש לא בדולר. מה שכן, הדברים כאן אולי טיפה יותר זולים. נגיד, חנויות הכל בדולר יש כמעט בכל חור. לרוב זה דברים כאלה שהם, האיכות שלהם פחות טובה. לפחות ככה זה נראה. אגב, אני מעלה לכם גם לטיק טוק שלי כל מיני סרטונים מקנדה, גם אני חופרת בסטורי, אז מוזמנים לעקוב אחריי שם אם אתם רוצים לראות עוד תכנים שאני לא מראה כאן בוולוגים. מטבע שוקולד עצום. זה מצחיק שכאילו כאן השוקולדים עולים 2 דולר, בוולמארט זה עלה איזה 5-6 דולר. קיצר, שווה לבוא לפה בעצם. אני משנה את המחשבה שלי. אני זוכרת בתקופה שהייתי מכינה סליים, אני חיפשתי את הדבק הזה ברמות. Elmer's glue. איתו בעצם עושים את הסליימים הכי טובים. אז בבקשה, בכמויות, עכשיו אני כבר לא צריכה. ספרו לי אם הייתם בתקופה שהייתי מעלה סרטוני סליים, והאם הכנתם סליים בעצמכם? האמת, אני עד היום אוהבת סליים, פשוט לא מכינה יותר. כי אני די גרועה בזה, ספוילר. תסתכלו איזה ענק זה! זה פופקורן בחבילה של משפחה, מה זה? הולכים לאכול סושי! שמתי לב שבכל המסעדות האסיאתיות, אנחנו עכשיו במסעדה יפנית, אז הם מגישים לכם תה בחינם. בבקשה. מה שמגניב כאן, שזה אכול כפי יכולתך. אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה. כל בן אדם צריך לשלם 29 דולרים. המנות מגיעות ממש מהר. המנה של סיוון הגיעה משהו כמו איזה אחרי 2 דקות. היא הזמינה כאן סלמון. הבאסה זה שבחול, לפחות ככה שמעתי, הם לא אוכלים סושי עם טריאקי, הם אוכלים רק עם סויה. שזה מבאס כי אני אוהבת עם טריאקי, אבל לא נורא. גם המנות שלהם הרבה יותר קטנות. אני הולכת לנצל את זה. הזמנתי מלא דברים. ממש עכשיו הגיעה לי אחת המנות שלי. הזמנתי את זה לפני, נראה לי, דקה. כמו שאתם מכירים אותי, אני הזמנתי גם סלמון וחביתה. המנות יוצאות לפי מה שמוכן. פשוט מגיע לשולחן, זה לא מגיע הכל ביחד. אני גם ביקשתי. מה ביקשתי? טעים. וואו, זה טרי מאוד. עולה לסלמון, אבל חיי. אגב, חייב לסיים, כי אם לא מסיימים אז צריך לשלם אקסטרה כסף. יותר טעים מהארץ אפילו. Thank you. הם לא שמים לכם את המנות שאתם הזמנתם לידכם, הם פשוט שמים את כל המנות על השולחן, ואתם צריכים לזכור מה הזמנתם ומה לא. שזה קצת מסובך, כי כל אחד מאיתנו הזמין קצת אותו דבר. הגיעו אליי עוד 2 רולים של סושי סלמון. עוד מרק. ימי! המנה הבאה שלנו. עצה עם אורז. הזמנתי גם סושי טמפורה. בתיאבון. ימי!
אני יודעת שזה יהיה טעים. וואו, מטוגן זה מושלם. זה בטח יהיה ממש קריספי בגלל העצה. טעים. וואו. הזמנתי קינוח, זה טרמיסו! תראו איזה פיצי זה! זה כאילו ליטרלי ביס וגלידת וניל. בוא נטעם את זה. את יודעת מה מצחיק? דיברנו על בום ספור. קפוצ'ון פטריק שלי, שהוא נקרא מצחוק. לחיים. בטעם של קפה, סך הכל שני ביסים. הטרמיסו שלך אימא יותר טעים. סיימנו, היה סופר טעים, סך הכל יצא כל אחד 70 שקלים בתרגום לכסף ישראלי. וואלה משתלם, כאילו אכלתי מלא, כולנו הזמנו מלא, אני שבעה ברמות. ולגמרי ממליצה לכם, סושי לג'נדה נראה לי קוראים לזה, זה בטורונטו בקנדה. בארץ נראה לי זה היה עולה לי כל מה שהזמנו, נראה לי 200 שקל לבן אדם, אפילו יותר. הגענו לספורה. נכנסנו לקניון ענק, זה מפוצץ ברמות. נראה לי בגלל שהיום יש מלא הנחות. אימאלי, יש כאן את רר ביוטי, שזה המותג איפור של סלינה גומז. יא, וגם של ג'ניפר לופס. וואו, תקשיבו, ספורה ענקית ברמות. תראו כמה אנשים. לעמדה של סלינה גומז יש תור ענק. בתכלס אני מסתכלת ואני אומרת, המותגים שכאן זה בול המותגים שהיו בדיוטי פרי בישראל. הגעתי לאיפור של רירי, שזה פנטי ביוטי. פעם ראשונה שאני רואה את זה. שנדבר על זה שהמלכה הזאת הוציאה כל כך הרבה גוונים של מייקאפ. איזה מלכה ריאנה. איך אנשים לא מתנפלים על זה? רגע, זאת הפלטה של יוטיוברית מחול שקוראים לה ג'קלין היל, שאני ממש אוהבת. היא עושה איפור. האיפור של סלינה נראה מהמם, היא בעצמה מהממת. האיפור של הזמרת המלכה שגדלתי עליה, גוון סטפני. תגידו לי אם אתם גם גדלתם על השירים שלה. יש כאן טופסט. תקשיבו, אני גדלתי על הביוטריות שהיו מראות את האיפור הזה תמיד בסרטונים. החלום שלי היה שיהיה לי איפור שלהם. היום כבר מן הסתם לא אכפת לי, אבל פעם ממש, כאילו בתור ילדה, רציתי את זה ברמות. אומייגאד, שרלוט טילבורי, מלא בלוגריות חופרות על האיפור הזה, אומרות שהוא יוקרתי ואיכותי. האמת שמעולם לא ניסיתי. אני עכשיו מגלה שלריאנה יש גם פנטי סקין. היא הוציאה גם מוצרי טיפוח. יש כאן גם דה אינקיליסט ודה אורדינרי, שתכלס את זה יש גם בישראל. שמעתי שהמוצרים שלה הם ממש טובים. אחותי עשתה קניות, היא עכשיו מחכה בתור. הוא סופר ארוך, תקשיבו. כנראה שזה לא כזה חכם לבוא לספורה ביום של יום הקופסאות, ככה הם קוראים לו. מצאתי את האיפור של ג'יילו, אבל אני לא מוצאת את האיפור של ליידי גאגה, שהיא הזמרת בין האהובות עליי. יש כאן אפילו את המיקה. כמו שאתם יודעים, אני שרופה על המוצרים שלהם, במיוחד על הדריי שמפו. נראה לי כל המוצרים שכאן ניסיתי. אני גם לא מוצאת את האיפור של אריאנה גרנדה, שהיא גם הזמרת בין האהובות עליי. כנראה שהמותג של הרם ביוטי לא נמכר בספורה. אומייגאד, תראו איזה מהמם זה. בטח כאן הם הביאו את סנטה, והוא היה מחלק מתנות לאנשים. זה הדבר בין היפים שראיתי. תקשיבו, תראו איך מפוצץ כאן ברמות על. Bath & Body Works. זה גם ממש פופולרי בארצות הברית. מסתבר שיש כאן 75% הנחה. אנחנו לא הולכות לחכות את כל התור. אתם רואים, יש כאן מלא אנשים שמחכים רק כדי להיכנס לתוך החנות ולקנות נרות. מבצע שווה, אבל אנחנו לא נחכה את כל זה. למי שלא יודע, ללין זאת חברה ישראלית. Oh, sorry. אופסי. מגניב לראות את זה בחול. אני מרגישה לרגע כאילו אני בישראל. מעניין אם העובדים יודעים עברית, למרות שלא נראה לי. אבל תראו, קישטו את זה לקריסמס. זהו, עכשיו הרגשתי כאילו אני בארץ לכמה שניות. תכלס, זה כמו בלק פריידיי, 50% הנחה. זה גם הנחות ממש מטורפות.
כמו שיש בבלק פריידיי, בסייבר מנדיי, כל הזמן יש להם ימים של הנחות, שזה ממש מגניב. עכשיו אנחנו בסטיב מאדן, כי סיוון מחפשת לה משהו. איזה מטורף זה. איך אני אוהבת את כל הנצנצים, אבל אני אף פעם לא נועלת את זה. אני פשוט אוהבת דברים זוהרים. וואי, זה הולוגרפי, איזה מגניב. יואו, התיק הזה מושלם. אבל הוא קטן. כן. קטן מדי. בקושי אפשר להכניס דברים. איך אני אוהבת נצנצים. התיק הזה, אימא לי ואבא לי. גם הוורוד הזה, אימא לי, אני מאוהבת. אבל אני לא ארכוש לעצמי כלום. שתבינו שאנשים עדיין מחכים בתור כדי להיכנס לבית אנד בודי וורקס. כל מי שמסביב זה לשם. איזה מהמם, לפחות זה הנוף שלהם. אני לא חושבת שבישראל אנחנו נחכה ככה בתור. הייתי מחכה ככה בתור, בתכלס, אם זה היה לאיזה זמר או להקה שאני אוהבת, אבל לא ל... הנה, אתם רואים, היא מחזיקה את השלט. כאילו, מכאן מתחיל התור. אומי גאד, יש כאן חנות של סקווישמלוז. גם לכאן יש תור, אז אני לא יכולה להיכנס, אבל תראו כמה סקווישמלוז. גם פה, תראו. הגענו עכשיו לויקטוריה סיקרט, שהאמת שזה הגיע לארץ. כמה קנה שתיים, קבל שתיים מתנה? ושוב, כן, זה מבצע טוב אבל. זה קצת מוזר לי להראות חזייה ותחתונים בבלוגים. יש כאן מלא הלבשה תחתונה. למי שלא מכיר, ויקטוריה סיקרט מאוד מפורסם. טרנדי כזה בחול. החנות מעוצבת מאוד כזה יפה, ורוד. הנה, ליטרלי, אמרתי רק. והנה, למעלה רשום Love Pink. What's your name? Romulo. She asked me if I am a YouTuber, so I tell her that I'm talking in Hebrew in my vlogs. So thank you for saying hi. איזה חמודה. היא פשוט שאלה אותי אם אני יוטיוברית, ואמרתי לה, כן, אבל זה בעברית. אז היא שאלה אותי, כאילו, מה שם הערוץ שלי, ופשוט ביקשה, כאילו, להצטלם איתי, שזה ממש מגניב, כאילו, אני לא מוכרת כאן בכלל. בדרך כלל מבקשים ממני בארץ תמונות. בואו נדבר על זה שיש להם דוגמניות במגוון של מידות, שבאמת כל הכבוד להם על זה. יש להם מ-small ל-extra extra large ויותר. וואו, כמות האנשים שדופקים בי מבטים כל הזמן הזה, על זה שאני מחזיקה מצלמה, פשוט מטורפת. לא מבינים כזה באיזה שפה אני מדברת, ושאלו אותי כבר כמה פעמים, את יוטיוברית? את יוטיוברית? לפחות הם יודעים מה זה. בארץ נגיד לא מבינים, שואלים אותי, את כתבת של חדשות? בוא נגיד, יודעים, אוקיי, היא כנראה ולוגרית או משהו.